עכשיו יש אירוע משעשע בכנסת, יאיר לפיד, שר החוץ וראש הממשלה החליפי, מדבר, נושא נאום, ואז נשאל אותו. ואז בישיבת עשייה השבועית, הוא נשאל על ידי העיתונאי יהודה שלזינגר, נאמר, אנחנו כבר גם על הסיפור הזה, כבר מאז שותף סרטון בשבוע שעבר של לפיד מספר. בוא נראה את הסרטון, בוא נראה בבקשה את הסרטון של לפיד מספר על שירותו הצבאי. שהוא נורה בלבנון. ירו עליו. ירו עליי בלבנון, קטיושה החמיצה אותי בכמה מטרים בקריית שמונה. שבוע שעבר היה איזשהו אירוע שדיברו על פעם על העניין שירו עליך מלבנון ובכל מיני דברים כאלה, והתחיל איזשהו פיקפוק בגרסאות האלה. אתה רוצה לעשות לנו סדר אולי? אין לי מושג על מה אתה מדבר. ירו עליי בלבנון, אין לי מושג על מה אתה מדבר. היה דיבור שירו עליך מספרת, שירו עליך מלבנון ומשהו כזה, ומשרות הצבאי ומשרות הצבאי. ירו עליי בלבנון. אתה מדבר על... זה שאלה מלפני 40 שנה? יכול להיות. אני לא יודע על מה מדובר. ירו עליי בלבנון. הבנתי, אין לי מושג על מה מדובר. ירו עליי בלבנון. תביא לי, אני לא יודע על מה מדובר. תביא לי, אני אדבר. ירו עליי בלבנון. קטיושה החמיצה אותי בכמה מטרים בקריית שמונה. איך אמר שייקי, 40 שנה לך תזכור, אבל כאילו... אז אני הזכרתי לו, אני אמרתי, מדובר על סרטון שפורסם ב-2018 לדעתי, והוא לא הבין על מה מדובר, ככה לפחות... אז שלחת, אני מקווה ששלחת שאילתה למשרד החוץ ולמשרד ראש הממשלה החליפי, כדי שיענה, הרי אנחנו מזכירים, תזכיר לנו את חבר הכנסת יעקב פרי, ראש השב"כ לשעבר. נכון, חבר הכנסת יעקב פרי שהיה ברשימת יש עתיד, בזמנו פורסם תחקיר עליו בעובדה שהוא לא שירת בצהל חרף הטענות שלו במשך שנים שהוא שירת, היו לו שלל גרסאות בעניין הזה, הוא היה, קיבל פטור על רקע בריאותי מצהל, כן. אחר כך התקבל לשבק, אבל הוא סיפר שנים שהוא היה בצהל, וכשהתפרסם התחקיר עליו הוא הוציא הודעה, לאור העובדה כי הפרסומים המגמתיים מטילים צל כבד על פועלי רב השנים, ועל הערכים אותה מייצגת מפלגת יש עתיד, החלטתי לקחת פסק זמן מפעילותי הציבורית, ולהגיש את התפטרותי מהכנסת, הוא התפטר מהכנסת, מפלגת יש עתיד אמרו, אנחנו מכבדים את ההחלטה שלו. רגע, אני רוצה להבין, מה עונה לך? הרי שאלת שאילת הרשמית, הרי הוא אומר מצד אחד, ירו עליי, אני לא מדבר על הגרסאות על השירות הצבאי, הוא אומר, ירו עליי בלבנון. זה אדם שעומד להיות ראש ממשלה, אומר, ירו עליו בלבנון, כן? אז או שירו עליו, או שלא ירו עליו. אין אפשרות של ירי, אתה מבין? כאילו, אז מה עונה לך? אז ראינו את הסרטון וראינו בשביל... מה עונה? יש תשובה? הרגע אין עדיין תשובה. אין עדיין תשובה, אנחנו נמשיך. אני מבקש לך כל יום, כל יום, כל יום, תמשיך לשלוח פעם אחר פעם אחר פעם את השאילתה הזאת עד שיענו לך. ונדע, כי אנחנו רוצים לדעת. אנחנו אנשים ש... אתה יודע, אמרת משהו, אתה הולך להיות ראש ממשלה. רוצים לדעת, נכון או לא נכון. גם אם זה היה, הוא אמור לזכור ירי בלבנון. אדוני, מי שיורים עליו לא שוכח. אנחנו עוברים עכשיו...